Selam. İnaya vahat tet reş sadi daret karov la sop. ואחר האש שבא אחר הרעש, שכבר יתקן טיבו של אדם ותכונותיו, לא יהיה עוד צריך לא למלחמה פנימית ולא למלחמה חיצונית. תבוא המנוחה השלמה שהמצוות לא יהיו משמשות לעיבוד ועקירות, עקירת מידות בהמיות, כי אם לא רומם את רוח האדם הרבה מאוד, במנוחה שלמה של דעת השם בדברים הנאמרים בלחישה, לפי חגר כבודם, כל דממה דקה. דיברנו בהתחלה בהנהגת העולם, ועברנו להנהגת הפרט, שהיא מקבילה ומתחלקת לשלושה חלקים: רעש, אש וקול דממה דקה. קודם כל, אדם נמצא במצב של רעש, מתלהב, מתרגש, קופץ, מהומות, מרקד, מפזז, משתולל. זה השלב הראשון. טוב, ילד קטן אין טענות, מדובר פה על המין האנושי. ככה הוא ממלא את עצמו. אבל זה פראות. הדבר הזה. אדם בזה, המין האנושי, הוא פראי, גם ילד קטן. אבל ילד קטן אמרנו, אין טענות, בסדר, תזר, סבלנות וכו'. אז האדם הוא פראי, יש לו נטיות רעות, השתוללות. הוא אוהב, אחר כך בא האש. התורה היא אש, היא שורפת את המידות הרעות. זה אסור, זה לא טוב, זה מצווה. המצוות באו לצרף את הבריות, מזכך. אייר פרא יולד אדם, הוא פרא אדם. הלא כדברי כאש, אש ש... שורפת. אי אפשר. אבל זה שורף, זה כואב, אבל מה אתה מציע? הרי מדובר בעולם פראי שדומה לרעש. אז אי אפשר רק באש. רעש, התפרצות יצרים. וגם בכלל כל האומנות היא רעשנית. הריקוד והשירה והתזמורת והצעקות וסגנון הביגוד, רעש. אז כיוון שלאדם יש תכונה כזאת של התפרצות רעשנית, אין דרך אחרת אלא התורה שהיא שורפת כמו אש. בראתי יצר, בראתי תורת תבלין. אחר כך, אבל זה לא המטרה, אבל המטרה. המטרה היא כל דממה דקה. אחר האש, שבא אחר הרעש, שכבר יתקן ויתוקן,
טיבו של אדם ותכונותיו, האש הופך מרעש, מסלק את הרעש, התסיסה היצרית, לא יהיה עוד צריך לא למלחמה פנימית ולא למלחמה חיצונית. מלחמה פנימית בתוך האדם, מלחמה עם אחרים. זה השלב הראשון. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. כובש זה מלחמה, כובש. מצוות כיבוש. אבל אחר כך, נזרום. כמו שיש בספר, במאמר הדור. הכובש, וישר, ישר, זורם. תבוא המנוחה השלמה, שהמצוות לא יהיו משמשות לאיבוד ועקירת מידות בימיות. למה? כי כבר לא יהיו לו מידות בימיות, הוא כבר לא יהיה בימה. אז בשביל נצר מצוות? מצוות זה גם אש וגם כל דממה דקה, נעים, נחמד, מרומם, מזכך, מטהר, מעלה את האדם. כי אם לרומם את רוח האדם הרבה מאוד, תמידי חכמים האלה מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, מנוחה שלמה של דעת השם, ותמלא הארץ דעת השם כמים לים רחסים, בדברים הנאמרים בלחישה, לא צריך, בכוח, בכיבוש, במלחמה. זה כל הדין באדם שמושך כלפי מעלה. אין צורך ללחוץ, אין צורך להילחם באופן טבעי. כל דממה דקה. זה במאמר הדור. קודם הכובש, אש, ואחר כך ישר. האדם הוא ישר. אשר עשה אלוהים את האדם ישר, אבל הוא התקלקל. ביקשו חשבונות רבים. אנשים קוראים מאמר הדור, יש הם מתבלבלים. או גם הרבה מאמרים של הרב קוק, בין הדרכה מעשית היום, לבין חזון רחוק. הישר זה חזון רחוק, זה לא היום. אז למה אתה מדבר על החזון? אתה מדבר על החזון. אם לא נדבר על החזון, נתייאש. וחיתתו חרבותם לעתים וחניתותם למסברו ולסגרו לגוד אחר, ללמודו ולרמה. זה חזון. עכשיו צריך להתגייס לצה"ל. ואיינשטיין, הוא היה פציפיסט. כשגרמניה הייתה לשלטון, לפצצה גרעינית, הכינה פצצה גרעינית, הוא כבר לא היה פציפיסט. עזר לאמריקאים להכין פצצה גרעינית, כי הוא פחד שלגרמנים יהיה קודם. זה חזון. אז למה אתה מדבר על חזון? אני צריך להסתכל רחוק. אבל אני גם צריך לחיות עכשיו. אז מה שאדם הוא ישר, הוא באופן טבעי, הוא אוהב לעשות את הטוב, אפילו יש מאמר חז"ל, מצוות בטלות לעתיד לבוא. אז מה, נגנוב, נרצח? לא, לא צריך מצווה. זה יהיה טבעי. מספיק לומר בלחישה, ברמז, זה מעורר תשוקה פנימית עצומה. אז יש אנשים מתבלבלים, הם רוצים כבר היום להיות בכל דממה דקה. אז הם הורסים את כל המצוות, כי אני לא מתחבר. ודאי אידאל זה להתחבר, אבל בינתיים אסור לעשות עבירות, גם אם אתה לא מתחבר, אז אתה לא מתחבר.
אני לא מתחבר ולא תגנוב ולא תנאף ולא זה. בסדר, תקיים בלי להתחבר. לאט לאט תחבר. מי שיוצא מן הכלל אחד, זה לימוד תורה. אין אדם לומד תורה, אלא במה שליבו חפץ. משהו מתחבר. אבל צריך ללמוד תורה. אבל אני לא מלחיצים. אתה רוצה ללמוד עניה, תלמד עניה. רוצה ללמוד גמרא, תלמד גמרא. תלמד, העיקר שתלמד. כמובן, תדריך את עצמך בהדרגה. שיהיה לי בך חפץ. אין לי בך חפץ ללמוד גמרא. מה תלמד גמרא? בוא נבנה אסטרטגיה ניתית שתהיה חפץ ללמוד גמרא. אבל לאט. מצוות אחת זה לא ככה. אין לי בי חפץ להניח תפילין היום, אז אני אכניח שתי תליתות. לא, אין דבר כזה. אין לי בי חפץ לשמור שבת היום, אתחל ליום שני. לא, לא זה. לא שואלים אותך אם לבך חפץ או אין לבך חפץ. אבל לימוד תורה זה יוצא דופן. מה שלי בו חפץ. לא, לא בטלן וכולו, אבל לכן יש אם בישיבה אחת לומדים ככה וישיבה אחת, כולם טובות, אני בו חפץ. זה חופשי, זה לא שיעורים כל היום. לימוד אישי, וגם שיעורים. מי שרוצה נכנס, לא רוצה לא נכנס. רבינו רב ציודה נתן שיעור בישיבה, באולם, ואף אחד לא היה בא. עבר לחדר צדדי בספרייה. אמרו לו, לא, רב ראש הישיבה. לא. אני זוכר יום שישי בבוקר, אחרי התפילה, נתן שיעור בעולת ריה, היו נכנסים שלושה. אני, הרב יעקב לבנון ועוד מישהו ששכחתי. ואחד מן השלושה בקושי הבין מה הוא אמר, זה אני. היו שלושה, אז מה? אז מה? הוא אמר, אין לי בו חפץ, זה לא. אנחנו שומעים סיפורים כאלה. אחר כך באו הרבה. אחר כך היה מפוצץ בבית. היו זה בחדרים הסמוכים. עם מצלמות פנימיות, איך זה נקרא. רבי עקיבא היו לו 24,000 תלמידים, וזה לא הלך, מתו. אחר כך היו לו חמישה, רבי מאיר, רבי יוסי וזה, והם העירו את עיניהם של ישראל. לכן, ליבו חפץ. לא בטלן, אבל ליבו חפץ. אבל מצוות זה לא ככה. מצוות זה אש. זה שורף את התכונות הרעות. לא להיות נאיבי. לאדם יש תכונות רעות. ואסור לו להירדם בשמירה. אנשים גדולים נרדמו בשמירה. קורח, שהיה בעל רוח הקודש, דואג, ראש הסנהדרין, אחיתופל, ראש הסנהדרין, אמי בן גרא, ראש הסנהדרין, ומראשי הסנהדרין, לא משנה. ירבעם בן נבט, התלמיד החכם הכי גדול של עם ישראל. חנניה בן עזור, נביא. נרדמו בשמירה. ומידות רעות תפסו אותם. כגון גאווה וכן הלאה. גחזי. תלמידו של אלישע הנביא. תלמידו הקרוב. וזה... תלמידו של יהושע בן פרחיה. ישו הנוצרי. תלמידו הקרוב,
אחי, תלמידו מספר אחד. אדם, יש לו יצר הרע. יצר הרע, הוא לא יוצא לחופש. יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, יצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום. וצריך ללחם נגדו באש. ולא לומר, לי זה לא יקרה. שכחתי את הדוגמה הראשונה, אדם הראשון, שהיו לו כל המעלות שבעולם. שלם בתחתית השלמות. בדרגת נבואה, מעל נבואת משה רבינו. היה לו רק חיסרון אחד. עלילות לחטא. הוא היה עלול לחטוא. והוא חטא. אז זהו, למדת. הבנת את העיקרון. אדם הראשון. לכן, המצוות הן באות כאש. כמובן, אפשר לשאול שאלה אחרת. והקדוש ברוך הוא לא יכול לברוא בן אדם שמראש יהיה כולו מלאך. ודאי יכול. והוא עשה. זה המלאכים. אבל אנחנו לא מלאכים. אנחנו בני אדם ונהפך למלאכים. זה יותר קידוש השם. כי אחרת יגידו, האל יכול לברוא מלאכים. אבל אם הוא בורא בני אדם, שממש מלאכים, זה בורח לו מהאצבעות. יש להם בחירה חופשית. לא, בני אדם, שהם לא מלאכים. בעזרת עבודתם, יהפכו את הרע לטוב, יהפכו למלאכים. זה קידוש השם גדול. זה ייחוד השם גדול. זה השם אחד ושמו אחד. אבל יש שלב מעבר, מה שנקרא אש. והאש ששורף, אש המצוות ששורף, הוא נצרך בגלל הרעש הפנימי שבאדם. היצר הרע שמרעיש אותו. ובסוף, הכל נעים, כל דממה דקה. אז מה? אז כבר לא יהיה עבודת השם? ודאי יהיה עבודת השם. לא עבודת השם לכבוש את הרע, אלא עבודת השם. יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. אז יש שמתבלבלים. יש שחיים כבר בעתיד. זרום. הם לא מבינים שהם חיים בעבר לפני מתן תורה. הם חוזרים לפני מתן תורה. אז האדם היה פראי, והיה סמך עצם להיות פראי. ויש על בני כדור הארץ הרבה אנשים פראים, פראי אדם. וגם עם ישראל. מה שהיה חורבן בית ראשון, זה לא בגלל ששכחו יעלה ויבוא בירקת המזון. זה בגלל שהיינו פירי אדם. וגם בית שני פירי אדם. 2000 שנה אש, כולל אש מחנות ההשמדה. 2000 שנות אש, ויותר. כי צריך להתחיל לעשות חשבון מחורבן בית ראשון. זה הרבה זמן. והיום זה לא בדיוק שנגמר, אלא היום אפשר לחזור לארץ ישראל. אפשר להקים מדינה. אבל זה עוד לא שלא צריך אש. כמה זמן יצטרך אש? לא יודע. עשרות שנים, מאות שנים, אלפי שנים, רבבות, מאות אלפים, מיליונים, אף אחד לא יודע. כמו שעם האויב. עד מתי נצטרך להילחם נגד אויבים? אני לא יודע. מתי הערבים יעשו שלום? אני לא יודע לנבא.
אבל תתכונן נפשית, זה יכול לקחת גם עשרות אלפי שנים, אפילו מאות אלפי שנים. אז זה לא טוב, נכון? זה לא טוב, אז מה אתה מציע? לחלק להם פליירים, שיהיה כתוב לא תרצח, יהיה בקשה. חלק פלייר. חב"ד מחלקים פליירים בערבית עם שבע מצוות בני נוער. הם צודקים, מי? חב"ד צודקים, מצוות בני נוער צודקים, אבל הערבים הם מאוד לא חב"דניקים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בדברו. אולי לעתיד לבוא. יש שלוחה ערבית. של עתיד חב"ד, חב"ד, בסדר, אין בעיה. שיהיו כולם חב"ד. זה עוד לא היום. היום זה עדיין, אבל בי, שזה פחות אש, פחות. אף על פי שמלחמת העולם הראשונה, 20 מיליון הרוגים. אף פעם לא הייתה מלחמה כזאת. מלחמת העולם השנייה, 56 מיליון הרוגים. זה לא הערבים, זה האירופאים. אז אולי עדיין הוא פרא אדם. פרא אדם יותר מנומס, מסודר, לא עם חרב ביד, לוחץ על כפתור, פצצה גרעינית, מיליון הרוגים. אולי הוא עדיין פרא אדם. בסוריה רצחו 500,000 סורים, רצחו 500,000 סורים. ושישה מיליון ברחו מסוריה, ותשע מיליון ברחו מן הבית שלהם. אז הם פירי אדם. אולי הקדוש ברוך הוא יכול לסדר לנו איזה דירה במקום יותר שקט מפה. יותר שקט, לא, פה שקט לגמרי. זה כזה לא יאמן. מסביב כולם פירי אדם, רוצחים אחד את השני נונסטופ, ופה שקט, הולכים ברחוב, יש בעיות, יש פקק פה, וזה. ולהגיע הזמן ששר התחבורה יטפל בפקקים במדינה, זה שערוריה, וזה. צודק, צודק, אבל יצאת בזול, ידידי. בסוריה אין פקקי תנועה. אין תנועה. איפה יש עכשיו הפסקת חשמל? בוונזואלה. שבוע, שבועיים, הפסקת חשמל. בכל המדינה. אין מים, כי זה משאבות. אנשים מביאים בדליים. אין תרופות. כי קופת חולים, הלכתי את השלשום לקחת תרופה בבית מרקחת, קופת חולים. המחשב מקולקל. אני לא יכול לתת לך כלום. אחרי רבע שבוע, זה בסדר. אבל אין, אז הם משתמשים בעשבים טבעיים, כמו תרופות. אז זה בסדר, אני נשאר פה, לא נוסע בוונזואלה. אבל באדם בפנים יש רעש. אם זה רק רעש לצעוק ברחוב כמו ערבים, מילא. אבל זה רעש יצרי נורא. ולכן, בהמי, אפשר לקרוא לזה, לנפש הבהמית, ספר התניא פרק א', אפשר לקרוא לזה החיה שבאדם. אחר כך, שלום, שקט, שלווה, לאט לאט, בהדרגה. לא שפתאום יום אחד, לאט לאט. האש שורפת, כמו בעם ישראל, יצרה דרצח, אין כבר. לא מדבר על יוצא דופן, באומה.
גם יצרה דבוד הזרה. אין. מכיר אחד יתנצר, זה נכון. יצרה דריות, עדיין יש. אבל לא כמו מה שהיה פעם. אז כנראה מה שהיה פעם, אוי ובוי. נכון. היה הרבה יותר מהיום. אבל גם היום יש. צריך לשרוף אותו. אם כן, כן. דבר סודי, אומרים בזכישה. סוד, לא אומרים בכל הקולות. אומרים בשקט, אומרים בדינות, וזה מספיק. אומרים בכל דבר מדקה. אדם אוהב את אשתו, הוא לא צריך לבוא הביתה ולהתחיל לשיר שירי אהבה. הוא מחייך, זה מספיק. מבינים, הכל בסדר. זה כל דבר מדקה. לפי חקר כבודם. חקר זה פסוק. כבוד אלוקים אסתר דבר. חקר, לא זוכר את הפסוק. זה דברים פנימיים. תשוקת המצוות, תשוקת עבודת השם. זה לא עניין של רעש והצרות ופליירים ופוסטרים. זה לא. זו תכונה פנימית עדינה. לא צריך לצוק אותה, זה מחלל אותה. ומתוך שהשקט הגמור, האהוב והרצוי, לא יבוא כי אם בדעת את השם לאמיתו. איך זה יבוא, הנס הזה? על ידי דעת השם. בעם ישראל, ובמין האנושי. מתוך דעת השם, יש עבודת השם. ואתה, יש לך רעיון, איך להביא את כל ה... עזוב את המין האנושי, את כל עם ישראל לדעת השם. כן, זה ספרי אמונה. כן, אבל הדור הזה, כן. יש מאמר דעת אלוקים של הרב. זה מאמר ארוך. וכבד. איך אפשר בדור הזה להביא את הדור לאמונה בשם פנימית עמוקה וכו'. אחר כך יש לו עוד מאמר בעקבי הצון. אבל דעת אלוקים, עבודת אלוקים. איך מתוך אמונה להביא לידי קיום מצוות. קיום מצוות, בשלמות, בטהרה. מאמרים מאוד ארוכים, מרכזיים. למעשה, הספר הזה, עקבי הצון, בדר היקר. זה הספרים היחידים שכתב הרב קוק. השאר זה ליקוטים. אז זה הוא כתב כמסע שלמה. צריך למלא את עם ישראל, ואחר כך את העולם, דעת השם, אמונה בשם. מתוך אמונה יש מצוות. לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. למה? כי מעל הארץ דעת את השם. כמים לים מכסים. מלא מלא דעת השם. ואז לא יראו ולא ישחיתו. רעש, יצרי. לא צריך כבר אש. עכשיו צריך אש. לא צריך אש. מספיק דעת השם. כמים לים מכסים. זה ביטוי מעניין. מה פירוש המים מכסים את הים? הרי הים זה מים.
נכון. הים, המים, הם מכסים את הים והם הים. יש זהות בין המכסה והמתכסה. מים וים. אותו דבר ידעו אותי. שתהיה זהות בין הדעת והיודע. האדם לא יהיה רק אדם שהוא גם בן אדם וגם יש לו דעת השם. הוא יהיה דעת השם. זה יהיה המהות של האדם. ידעו אותי. איך ידעו אותי? כמו שהים הוא מים, כמו שהמים הם ים. האדם הוא דעת השם. האדם הוא לומד תורה, הוא תורה. גופו תורה. תורה דילה. למה אני אצטרך לכבד תלמיד חכם? ותלמיד חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. וכי הוא יכול, מלך יכול למחול על כבודו. אבל איך תלמיד חכם יכול למחול על כבוד התורה? על כבודו, הרי כבודו. ולא אומרת הגמרא. תורה דילי, התורה שלו, הוא תורה. כי בתורת השם חפצו, ובתורתו יגה. בהתחלה, תורת השם חפצו. אני אוהב ללמוד תורה, משתוקק לתורה. ואחר כך, הוא תורה. השכל שלו, שכל של תורה, רגש של תורה, רצון של תורה, גוף שהוא תורה, נפש, רוח, נשמה, הוא תורה. יש תורה כתובה עם דיו על הקלף, ויש תורה כתובה באישיות של האדם באותיות נשמה. הוא תורה. עשרי מי שבא, ותורתו בידו. הוא מת ובא עם תורתו בידו, אבל כשעולים למעלה יש מכס, לא לוקחים כלום. הוא לא צריך לקחת. זה הוא תורה. אברהם אבינו, הוא לא היה צריך חומש. הוא היה תורה. היו שני כליותיו, שני תלמידי חכמים, מלמדים אותו תורה. מן הנשמה אל התורה. אנחנו לא. אתה תיתן לשתי כליותיך לדבר, עלול להיות איזה בעיות בכליות ולשפך שתן. אלא אנחנו מן התורה אל הנשמה. על ידי שאדם לומד תורה, הוא פוגש את הנשמה. שאלות ידועות, מה אתה עושה בחיים? אני במכון עליון לחיפוש הנשמה. או, זה מעניין. איפה זה, בהודו? לא, חוב הגיא, זה לחפש את הנשמה. וזה, יש לכם ספרים, מלא מדפים. אנחנו מחפשים את הנשמה, ואתם מוצאים, כן, מוצאים את הנשמה. זה בשלבים, זה הרבה שנים. רואים הבדל אחרי 5 שנים, 10 שנים, 15 שנה. ללמוד תורה זה פסה. לחפש את הנשמה, זה משהו מעניין. בכל הר קודשי, כי כתוב ולא ירא בכל הר קודשי. למה לא בכל ארץ ישראל? בכל... זה מתחיל בהר קודשי. הר קודשי זה המרכז. מתוך המרכז, ירושלים, מתוך ירושלים, כל ארץ ישראל. בית המקדש זה המקום בו האדם
נהפך לתורה. ואין שם שיעורי תורה. אדם נהפך לתורה. על פי ההכנות. אם הוא נכנס והוא מושחת, הוא עובד שם עבודה זרה גם. לכן נחווה את המקדש. אבל הוא נכנס לבית המקדש. הוא עובר מהפכה פנימית. מהפכה פנימית על יסוד מה שיש בו. הנה, עשינו מהפכה, תפסנו את השלטון. בסדר, אבל הכנו את המהפכה, והיה לנו נשק, ושכנענו את האנשים אחד אחד. זוכרים בגוש קטיף, כשהיה מלחמה נגד החורבן, הגירוש, שמו סרט קטון. מאיפה הרעיון הזה? אוקראינה. גם שם עשו מהפכה והצליחו, לא זוכר מה זה היה. הסמל היה סרט קטון. ושם הם הצליחו, ופה לא. למה שם הם הצליחו? כי הם טרחו ועמלו עשרות שנים. ושכנעו נשים. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. פה אנשים חשבו שישבו בבית, וכשיבוא גזירת הגירוש, ישימו כמשהו כתום, וזהו, וזה, כמאה. זה לא ככה. אלא מה יצר לעשות? מה? לשכנע את עם ישראל? ו... לא שכנעו את עם ישראל. עם ישראל לא הבין. מה זה לא הבין? עדיין לא מבין. הוא לא מבין. אז מה אתה רוצה? צריך להסביר. צריך להסביר למה גוש קטיף זה בארץ ישראל. גם יהודה ושומרון הוא לא מבין. אבל יהודה ושומרון יש נס, שיש 500,000 אנשים. אתה לא יכול לגרש 500,000 אנשים. צריך לתת להם פיצויים. כמה זה עולה בית? 1,000,000 שקל. אז אתה מגרש אפילו 100,000 אנשים. 100,000 כתוב כפול מיליון, זה 100 מיליארד. איפה תשיג 100 מיליארד? לא תשיג. האמריקאים ייתנו, אף אחד לא ייתן. גמרנו. לא יכולו לגרש. אבל אם היו מעט, מגרשים, מדי פעם מגרשים פה 8 בתים, 4 בתים. גם זה היה אסון נורא. אבל עוד לא משוכנעים. צריך לשכנע אנשים. איך לשכנע? מה זה איך לשכנע? בשביל מה יש לך פה? בשביל מה יש לך עת? איך קמה מדינת ישראל? שכנעו אנשים שצריך להקים מדינה, בהתחלה חשבו שזה טירוף, שזה בלתי אפשרי. שכנעו. הכל מטריל. בדעת. הר קודשי מטריל. זה המהפכה הפנימית. היא נעשית בבית המקדש על יסוד כל ההכנות. כמו שגם מהפכה פוליטית זה על יסוד ההכנות, שהעם רוצה את המהפכה. המהפכה הרוסית, שכנעו אנשים, הקימו סניפים בכל מקום. ובכל סניף דיברו ודיברו. אתה לא רוצה שיחריבו את גוש קטיף. צריך להקים בכל עיר, בכל שכונה, סניף גוש קטיף, שיסביר מה שיש שם. וידברו וישכנעו, עוד אחד, עוד אחד. זה לא נופל מן השמיים. אותו דבר המהפכה הפנימית, כשאדם נכנס לבית המקדש, אומר רבי יהודה הלוי, אדם נכנס לבית המקדש, אם הוא ראוי לכך, הוא יוצא נביא. אם הוא ראוי לכך, הוא יוצא מרוח הקודש. אבל אם הוא לא ראוי, מה זה שום דבר?
אבל זה מתחיל בהר קודשי. יכריע מזה הטבע האנושי עצמו. יכריח מזה הטבע האנושי עצמו לבוא לדעת השם. לעתיד לבוא, נגיע לדעת השם באופן טבעי. כי זה הטבע האנושי. אשר עשה אלוהים את האדם ישר. אבל הם ביקשו חשבונות רבים. אבל לעתיד לבוא, הטבע האנושי הישר יתגלה. אבל בינתיים צריך לשרוף את הסיגים שחוסמים את הטבע הישר. טבע ישר, זה מוכרח להיות. אולי זה לא יהיה. אולי המין האנושי תמיד יהיו פירי אדם. כמו שיש כאלה סיפורים וסרטים. אפוקליפטים, וזה מלחמת עולם, מיליארדים, הורגים מיליארדים, נשארים שלושה חבר'ה עם עז שמסתובבים ברחובות השרופים של ניו יורק. איך אתה יודע שזה לא יהיה ככה? כי הטבע האנושי הפנימי הוא ישר. אבל זה לא נראה, אני יודע שזה לא נראה. אבל בפנים זה ככה. אבל צריך עמל. ובסוף יהיה ככה. גם עם ישראל, קודם עם ישראל, ואחר כך כל המין האנושי. ולקבל באהבה עול מלכות שמיים. זה ביטוי מורכב. עול באהבה. אדם לא אוהב עול. הוא אוהב אהבה. וזה עול באהבה. זה עול. אבל עול אהוב. עול אהוב. להיות אימא זה עול. אבל זה עול אהוב. לכן היא רוצה ילדים. חוץ ממדינות, שזה עול לא אהוב. אז אין ילדים. תינוק. זה באמת עול. המכונה בעברית מדוברת בסה. זה באמת טרטור. גם הריון, גם לידה, גם התינוק, גם הוא בוכה, חלב, איזה. זה עול. אבל זה עול אהוב. אשר קידשנו בקדושתו של אהרון. וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. רגע, אני מברך כהנים. אני מברך ברכת כהנים. כי זה ציווי? או כי אני אוהב לעשות את זה. זה ציווי, ואני אוהב. אני אוהב את הציווי הזה. למה? בגלל קדושתו של אהרון. בגלל שהכהן הוא מלא קדושתו של אהרון. אוהב את הבריאות, אוהב את הבריאות, הוא מקרבן לתורה. ולכן הציווי הזה, העול, הוא עבורו. אהבה. הוא אוהב לעשות את זה. שמעתי שיר אמריקאי, יהודי, של הדתיים שם, החרדים. I am doing the strangest things in the world. אני עושה את הדברים הכי מוזרים בעולם. Cause I'm a Jew. כי אני יהודי. כשמתחיל להיות קר, אני עוזב את הבית, יושב לי באיזה בקתה, קופה מקור. קוזה מג'יו. ובחג אחר, אני לוקח תרנגול, מסובב מעל הראש, קוזה מג'יו. ובחג אחר, אני לוקח רקיק דק לבן, לועץ, עד שכואב לי, קוזה מג'יו. But I love it. אבל אני אוהב את זה. אוהב את זה. אבל זה עול. ללעוז. ולקפוא בסוכה, ולקחת תרנגול ולעשות ככה. זה עול. אבל זה עול אהוב. כי זה עול שמתאים לטבע. לנגן בפסנתר זה עול. כי אתה צריך לנגן פה דו, פה רה. לא, אני רוצה לנגן מי. רה. זה עול.
מה זה מדינה חופשית פה? אבל הוא אוהב את זה. אז זה מתנגן לו. בלי תווים. במהירות עצומה. זה צריך להיות מדויק. זה לא רק זה דורמי, אלא יש אורך, נכון, לתווים. שלם, חצי, וזה, עיגול, אחד עם, עם שפיץ למטה וכן הלאה. כל זה זורם לו. באותה זמן הוא מדבר, קורא עיתון וזה. זה עול, חייב להיות מדויק. כמו שהמצוות, זה מדויק, וזה ציצית, אז זה צבר, סיבוב פה וסיבוב פה, וזה מדויק. כמו סימפוניה שמנגנים. משנה ברורה, סימן קטן דלת, שער הציון, עוד בית וזה. עם מברג קטן, נכון? יש כאלה קופסת מברגים קטנים בשלושה שקלים הזה. מברג קטן. זה עול, אבל זה עול אהוב. בתקופת האש זה עול לא אהוב. אש. אחר כך זה עול אהוב. לקבל באהבה עול מלכות שמיים, כמו שחסרון הסידור האנושי, זה אצל הפרט. אותו דבר כמו מה שלמד פעם הקודמת אצל הכלל. חסרון הסידור האנושי בתוכן המדיניות, בלגן, רעש, הפקרות, מלחמות, אזרחים, מביא לקבל אליהם הנהגה מסודרת במלוכם. מלך, מסודר. אז בהתחלה זה אש. המלך מדכא. מרידות פה, מרידות שם, מרידות אזרחים. לא, יהיה פה סדר. לא כל אחד יעשה. איש הישר בעיניו. תקופת שבות השופטים. אין מלך בישראל, איש כישר עיניו יעשה. פילגש בגבעה, ופסל ביחה, והפקרות, והרגו. אבי מלך הרג 70 אחיו, וזה בזה מן הפקרות. יש מלך תקיף. ואחר כך, דוד, מלך תקיף. תקיף כלפי חוץ, תקיף כלפי פנים. המלך שלמה, ויש תחת גפנו, ויש תחת עינתו. וישב ישראל הבטח, כל ימי שלמה, וזהב נחשב כאבנים, כולם עשירים, זה שיר עשירים. אבל אתה לא מגיע מיד לשיר עשירים. קודם יש ספר משלי. זה מותר, זה אסור, זה כן, זה לא, זה לא, זה כן. לא דן עכשיו מה הוא כתב קודם. מה האדם צריך לעשות קודם? קודם צריך משלי. משלי זה ספר מוסר. זה מותר, זה אסור, זה טוב, זה רע. תפסיק שטויות, תעצור. יש גם ספר קהלת. קשיים משברים. זה אידיאל. שיר השירים. טוב, תם ונשלם. וחסד בורא עולם, רש צדי דלת. פעם הבאה, רש צדי.